כשהביאו אותך הביתה מבית החולים, היית כל כך יפה, זה כל כך עצבן, שנכנסתי להריסה שלך והשתנתי עלייך. אמרתי לאמא ואבא שברח לי. אחרי קונצרט בינלאומי ראשון את צריכה להיות במצב רוח ממש טוב ומעצבן. והיה מוצלח? היה בסדר. את האחות שלך. אתם לא יכולות להבין איך שם היה ולמה. פאפה, ברוך מיר? Yes, my papa, דוקטור ברוך מיר. אאו, סטופי, אאו! קרה שם משהו, למה את לא מספרת? מה לא נשמע כזה מטורלל? שאבא רוצח? מה את בדיוק רוצה לדעת? יש גיל שקשה לזכור, או יש גיל שקשה לשכוח. לי יש שתי בנות, כבר מגיל צעיר אמרתי להן שהן יעשו לעצמן שם עולמי. זה היה טלנט, אבל כמה פארונג. יש גילו קונצנטרציון. זה היה דנה מנגה עידן ולזל בקומפונירן. יש במוזיקה האומנותית מלחינות מפורסמות? שחררי, ספי. תעשי מה שאני אומר! מה את רוצה לדעת? את פותחת משהו שיגמר בכל כך הרבה נזק. תוציא אותי מזה. אני לא יכולה להוציא אותך מזה, כי שתינו גדלנו בתוך הסיפור הזה מבלי שנרצה, אוקיי?